חשוך ולא מואר, מחפשת מפתחות להיכנס לרכב, כותבת הודעה יצאתי ואני בדרך. כמה זה נראה מוזר שלא ענית כמו בדרך כלל. למה 20 דקות של נסיעה כזאת בלילה? אני חושבת שאולי עדיף כבר ככה לשים את האגו בצד. כי מי אתה בכלל? מי אתה בכלל? מי אתה בכלל? מי אתה בכלל? 12 בלילה כבר אני הגעתי ואתה עוד לא ענית, אני מחכה למטה. כמה זה מרגיש מוזר, מתקשרת אין תשובה זה מיותר. 10 דקות אני ברכב ופתאום אתה יוצא מהבניין עם מישהי אחרת. כמה זה מרגיש מוזר שאתה לא סופר אותי בכלל. למה אתה מחבק ומנשק אותה בלילה כשאני כאן ומחכה לך למטה? זה מרגיש כמו משחק. כי מי אתה בכלל? מי אתה בכלל? מי אתה בכלל? מי אתה בכלל? מי אתה למה את פה מטומטמת רק רועדת לא בורחת? הרי ברור שזה